חדשה, הופקה לראשונה הפרארי 348. אז אני הייתי ילד בן 8. ילד בן 8 עם פוסטר פרארי על הקיר. מחכה לפסח. לא בשביל שוקולד עם מצה. אוטומוטו, תערוכות המכוניות. אולי השנה אני אזכה לראות פרארי אדומה. בין המון האנשים אולי אני אספיק לדרוך את המצלמה להוציא את התמונה. אז לא היה אולם נציבה בהרצליה, לא היה מפגשה שישי בצהלה, לא היה טיק טוק, פייסבוק, ובתואם IBM היה רק דיגר, גם גוגל עוד לא היה קיים. V8, 300 כוחות סוס, 5.7 שניות ל-100, במהירות סופית של 275 קמ"ש. הוא לא מצויד בפילטרים, אין הגי כוח, לא בקרת יציבות או ABS, מנוע אטמוספרי שמטפס גבוה בסלד, ללא עזרים חשמליים, והוא יוצר רק בגרסה ידנית. מכונה תאורה לחלוטין. זאת הפרארי האחרונה שתוכננה עוד בימיו של אנזו פרארי, אך הוא נפטר לפני השלמתה. לי רק נשאר להודות ליוד, שנתן לי להוריד את הפוסטר מהקיר אל הכביש המהיר.